יפהפיה היא החינוך שלי בארץ. אני באתי עם חינוך שהיה מסורתי מאוד בתימן, וכידוע שם מה שאני הכרתי זה הכרתי בית הכנסת, את הבית, וזהו. ופה, כשבאתי לשפה, אמנם הגעתי בגיל 10, פתאום ראיתי שיש מוזיקה, יש משחק, יש כדורגל. והרבה צבע ירוק. ונוף שלא היה בתימן. זאת אומרת, אני לא ראיתי בתימן נופים כאלה, עצים, הרים, לא היה. אני באתי מצנע, מצנע זה משטח ישר, כשמסביב יש הרים. אבל אף פעם לא הלכנו לראות מסביב. כך שבשבילי שפיה זו צמיחה, זה תרבות. הרצועה הזאת של הנוף מציעה כל כך המון מבחינת צבעוניות, מבחינת מרקם. זה קטע שהוא נורא מגרה לצייר אותו. רצועה כזאת שיש בה הכל, זאת אומרת, היא מאוד מעניינת, היא עושה חשק, היא מאוד מאתגרת. כשאני מצייר נוף, נגיד ביפו, אני נוסע לצייר בתים ביפו, אני תמיד מחפש את הפינה איפה שהיא מזכירה לי את הירוקת, את הצמחייה של שפיה. אז אפשר לראות בכמה תמונות, עיקר המבנה, כאילו העלייה לשפיה, כשיש הרים ימין ושמאל, והדרך, שבסוף הדרך מתנשא הברוש, שהיום הוא כבר לא קיים. אני מצייר הרבה כשאני מקשיב למוזיקה, והמוזיקה מכתיבה את הקצב למעשה. אני יכול לוותר על מה שאני רואה בנוף, ואני הולך עם מה שאני מקשיב ורואה בתוך רחשי ליבי. אני חושבת שבאומנות, כשאתה רואה משהו, זה צריך לגרום לך לקורת רוח. זה הרעיון שצריך להיות באומנות. אז אני משתדלת שהצבעוניות תהיה מרגיעה, ואני משתדלת שהאווירה, אני משתדלת לשדר איזושהי אווירה שתהיה נעימה, שמי שמסתכל על זה ירגיש רגוע, ירגיש כיף. אני רוצה להראות יופי, אני רוצה להראות תחושה, צבע אני רוצה להראות. יש כל כך הרבה דברים מסביב שלא עושים חשק לספור אותם כל פעם, כל מה שקורה לנו מסביב, כל המאבק הזה שבינינו לבין השכנים שלנו, וזה אני חוויתי על בשרי בתימן, אני זוכר דברים מאוד מאוד חריפים, ואני משתדל להתרחק מכל זה על ידי צבע. אני לוקח צבע ואני בוחר איזה חברים יהיו בבת שלי. איזה כיף זה, אה? נכון. כמו שאתה אמר. זה ככה. זה כמו שאני מרגישה שכשאני מציירת, אני כאילו יוצאת לנוף, אני עושה לי נוף ואני מטיילת בו לבד. זה טענו כשאתה יוצא לך את המציאות שלך.